אני מסתכל על האנשים האלה ששוברים עכשיו שביתה, ואני שואל את עצמי, אולי הם יותר טובים? למה מי אני? מה? בגיל 13 אפשר היה כבר לפתוח ספרייה עירונית מעתיקים שהיו לי במשטרה. למה? למה? כי מהמקום שממנו אני בא, הדרך היחידה להישאר חופשי זה היה לשדוד את הכבוד שלך בחזרה. וגם כאן אפשר. גם כאן אפשר להיות חופשי. להיות חופשי זה לבחור. לבחור להיות נאמן לעצמך, או לשחק לידיים שלהם. להיות המניאק שלהם. יש שני סוגים של מניאק, שני סוגים. יש מניאק שהוא יודע שהוא מניאק, הוא יודע שהוא מניאק. יש מניאק אחר. מניאק שיושב ואוכל ומעלה גירה כמו חזיר, ורק הם שם למעלה יודעים שהוא המניאק שלהם. הוא לא יודע. הוא לא יודע. אתמול בבוקר מצאנו את דורון תלוי במקלחת על חוט חשמל. והיד שלו הייתה סגורה ככה. כאילו החזיקה את חתיכת החיים האחרונה שלו. והיה שם פתק באגרוף. הקב"ט רוצה שאני אשקר לו על עיסם שהוא החליט להרוג את הופמן. אם אני לא אשקר, הוא יחזיר אותי למנשה. אני לא יכול יותר. תגידו לאימא שלי סליחה. שלום, דורון. אני לא יודע מי צריך לבקש מאימא של דורון סליחה. אולי הקב"ט? אולי מנשה? אני רק יודע דבר אחד. השביתה הזאת היא שלנו נגדם. וכל אחד כאן צריך לבחור אם הוא איתנו או איתנו.